שלום, בוקר טוב, או כבר צהריים טובים לכולם. אנחנו שמחים לפתוח את המושב שלנו בנושא של אנליטיקות למידה באוניברסיטה הפתוחה. אנחנו לא עושים את זה מאולפנים רגילים, אנחנו עושים את זה מאולפנים הווירטואליים המדהימים של האוניברסיטה הפתוחה, אז ככה אנחנו מקווים שיהיה פה פאן ויהיה מעניין לכולם. המושב שלנו, אנחנו בעצם בחרנו לשתף בפיתוחים האחרונים של אנליטיקות הלמידה באוניברסיטה הפתוחה, בכיוונים החדשים שאנחנו הולכים אליהם, קצת ברציונל הפדגוגי שמנחה אותנו, בניסיון הרב שצברנו בכלל ובעיקר באינטנסיביות רבה בשנה האחרונה. אני חושבת שעכשיו יותר ויותר, כשיותר ויותר מוסדות אקדמיים נכנסים לעולם הזה של המרחבים הדיגיטליים, אז עוד יותר מתמיד נראה שחשוב ככה לספר ולתאר את הדברים שקורים בתחום של אנליטיקות למידה. זה הופך להיות יותר ויותר רלוונטי לכולם, לכל המוסדות האקדמיים. לי קוראים מיכל בן שאול, אני מנהלת המחלקה להוראה וללמידה באוניברסיטה הפתוחה, אני אנחה את המושב. לפני שאנחנו מתחילים, אולי כדאי ככה קצת ליישר קו על מה זה אומר בכלל אנליטיקות למידה. רגע שנייה, סליחה. אז כשאנחנו מדברים, כן, אנליטיקות, אז כמובן נתונים ואנליטיקות למידה, אלה אנליטיקות או נתונים שנאספו, נוצרו ונאספו בהקשר של תהליכי הוראה ולמידה. למשל, נתונים שנאספים מאתרי הקורסים, או נתונים שנאספים בכלל, למשל, ציונים של סטודנטים. אז כל המידע שקשור לנושאים של הוראה ולמידה. את המידע הזה אפשר לאסוף, אפשר לארגן, אפשר לנתח, אפשר להנגיש אותו, וזה מה שאנחנו עושים, באופן שמאפשר לנו ככה לזהות גם דפוסים, מגמות, קשרים, דברים חריגים, וגם דברים שדורשים פעולה. זה משרת בעיקר שלושה קהלים מרכזיים. קודם כל את הסטודנטים. הסטודנטים יכולים לקבל מידע על דפוסי הלמידה שלהם, ללמוד, לראות איך הם מתקדמים בלמידה. זה בעצם איזשהו סוג של כלי של ניהול עצמי של הלמידה, אנחנו נדבר על זה עוד מעט הרבה. זה משרת את סגלי ההוראה, זה מאפשר לסגל לדעת, כן, סוג של מראה, לראות מה קורה עם הסטודנטים, איפה הם נמצאים בתהליך, איפה הם נתקעים, מה כדאי אולי לעשות כדי לעזור להם. וזה כמובן גם יכול לשרת את מקבלי ההחלטות, או בראייה יותר מערכתית רחבה, לשפר את קבלת ההחלטות, לגבש מדיניות מותאמת וכדומה. אז במסגרת המושב שלנו היום אנחנו ניגע בכל הזוויות ובכל הדברים. אבל עוד דבר אחד חשוב. אנחנו בחרנו להקדיש את המושב הזה היום לאיש יקר, פרופסור אורן סופר, שהלך לעולמו בדצמבר האחרון. אורן היה ראש המחלקה לסוציולוגיה, מדע המדינה ותקשורת באוניברסיטה הפתוחה בין השנים 2014 ו-2017, ולאחר מכן הוא כיהן כדיקן הפיתוח וטכנולוגיית הלמידה ממש עד יומו האחרון. הוא תרם הרבה להתחדשות וקידום של תהליכי הוראה באופ, ובמיוחד היה מהמובילים, או אפילו אפשר להגיד נושא הדגל, של נושא של אנליטיקות הלמידה. אני חושבת שזה לא יהיה מוגזם להגיד שלא היינו נמצאים במקום שאנחנו היום, בלי החזון והדחיפה הבלתי מתפשרת של אורן להפוך את הרעיון שלפעמים נשמע דמיוני, ממש למציאות ולכלי עבודה. אורן תרם הרבה מאוד בהקשרים האלה, גם במעגלים שמעבר לאופ, ואלי שמואלי, המנכ״ל של מיטל, ביקש לומר גם כמה מילים לזכרו. אז אלי, אתה איתנו? כן. שומעים אותי? כן. כן, שומעים. אז שלום לכולם. אנחנו גם חשבנו שנכון יהיה לשלב איזשהו אזכור בכנס מיטה לפעילות של אורן. לאורך השנים, נגיד מספר מילים לזכרו של פרופסור אורן סופר, שהיה דיקן טכנולוגיות למידה באוניברסיטה הפתוחה. אורן חבר ותיק לאורך שנים רבות, עוד מהלילות שבילינו באולפני אופק באוניברסיטה, תוך כדי שיחות ארוכות, אז ההיסטוריה היא ארוכה. בשנה שעברה אורן השתתף בכנס מיטל, עם כל הקושי הבריטי שחש, הציג את החזון שלו, החזון של האוניברסיטה הפתוחה, ותרם מאוד לכנס. התרומה של אורן לאוניברסיטה הפתוחה ולתחום של שיעור טכנולוגיות למידה ברור לכולם, והאוניברסיטה הציגה את זה, הציגה את הדברים בצורה ברורה ומכובדת. גם קראתי לא מעט דברים שפרסמתם בנושא הזה. אבל אני רוצה לספר על מפגש אחד שלנו עם אורן, שלי, לפני מספר שנים, כשהוא נכנס לתפקידו כדיקן באוניברסיטה הפתוחה,
לאחר שלמד את הנושא, נפגשנו. בסודי סודות סיפר לי את הרעיון לרצפים ולכל הנושא, שהיום אנחנו רואים אותו מתפתח בצורה כל כך משמעותית באופ. עוד זה היה בשלבים המאוד מוקדמים, הוא סיפר לתכנון הפדגוגי, על הנושאים ההיבטים הטכנולוגיים והארגוניים, ובשיחה שברובה הקשבתי, אורן שאל בסופה, אני רק רוצה לוודא שאני לא מדבר שטויות. ואני כמובן מאוד התרשמתי מהצורה שהוא הציג את הדברים ומהפרויקט, והיום אתם מציגים חלקים נדבכים מכל הרעיון הזה שעלה בזמנו, אז אנחנו מאוד חשבנו שזה נכון גם לאוניברסיטה הפתוחה, אבל זה בטח יכול להשפיע וללמד גם במוסדות אחרים. היו שיחות רבות גם על שיתוף פעולה, היה גם שיתוף פעולה, אבל גם איזשהו המשך, ואם נספר עוד סוד מהשיחות האישיות שלנו, אז בזמנו גם דיברנו על אורן, להציע את אורן כיור מיטל, ולצערנו הדברים לא הסתדרו. אז אני רוצה לסיים בכך שאנחנו במיטל מאוד מצטערים על לכתו של אורן בטרם עת, ברמה המקצועית ובעיקר ברמה האישית. אני באופן אישי, עם ההיכרות שלי איתו, אני מאוד מצטער על כך, ומותר לומר שיהיה זכרו ברוך, ואנחנו שמחים שהמושב הזה הוא לזכרו, ומוקיר את פועלו. תודה. אז תודה רבה, אלי. אני בטוחה שאורן היה מאוד גאה במושב הזה, ומתרגש גם לשמוע את הדברים. אז בואו נתחיל. יש לנו שלוש הרצאות, או שלושה חלקים, יש לנו כל כך הרבה מה להגיד, אנחנו מראש מתנצלים, אז לא יודעת כמה זמן נשאר באמת לשאול שאלות וממש אינטראקציה, אבל אנחנו כן נשתדל, אם קודם כל אפשר לקחת תוך כדי לשאול דברים בצ'אט וננסה להתייחס, וגם השאיפה העקרונית היא להשאיר זמן בסוף, כדי באמת לנסות לקיים איזשהו דיון סביב הדברים, אני מקווה שאנחנו נצליח לעמוד בזה. אז נתחיל עם ההרצאה הראשונה, חלק הראשון, אנליטיקות למידה באתרי הקורסים, מה אפשר ללמוד על הלמידה של הסטודנטים ואיך אפשר לעזור להם להצליח. שניים יציגו אמיר וינר ובני זקס. אמיר הוא ראש תחום אנליטיקות למידה ויחידה לחומרי לימוד אינטראקטיביים במרכז שוהם של האוניברסיטה הפתוחה. אמיר הוא מרצה בתוכנית לתואר שני במנהל עסקים באוניברסיטה הפתוחה וסטודנט ללימודי דוקטורט באוניברסיטת בר אילן. אמיר, נמאס לי להגיד שאתה סטודנט ללימודי דוקטורט, אני מבקשת... זה על הסף שלא תגיד, שאני בכלל לומד. לא, אז אני מבקשת דוקטור. ובשנים האחרונות הוא חוקר את הפוטנציאל והסכנות בשילוב אנליטיקות למידה בהשכלה הגבוהה. ובני זקס הוא ראש תחום חוויית למידה במרכז שוהם, בני אחראי על אפיון של מערכת אנליטיקות הלמידה באוב, ומלווה את פיילוט ההתערבות הפדגוגי שאני מדבר עליה היום. אז בבקשה, חברים. אז תודה רבה, מיכל. אנחנו נדבר היום על האתגרים שלנו כשאנחנו באים לחשוב על איך לומדים ואיך עושים אנליטיקות למידה שמשרתים את סגל ההוראה שלנו. ואני מקווה שעם בני אנחנו נספר גם על הקשיים שלנו ועל השיקולים, לא רק איך זה יעבוד, אלא איך זה ייראה טוב ואיך זה יהיה קל לשימוש. אז אנחנו רוצים להציג לכם את האקדח המעשן כבר בשקף הראשון שיגיע עוד מעט. ויהיו בו שני חלקים. החלק הראשון, נדבר על אתגרי הפיתוח של חוויית המשתמש, ובחלק של מיכל, היא תציג את האתגרים שאנחנו נראה שהכל קל ונחמד, אז מיכל תדגיש את האתגרים המאוד גדולים כשבאים להטמיע אנליטיקות למידה בכל הקורסים של האוניברסיטה. המטרה שלנו היום זה להראות איך אנחנו עוברים מדשבורד להתערבויות מתוזמנות, למשהו שהרבה יותר פעיל, ומפעיל את סגל ההוראה, או לפחות מציע רעיונות בזמן אמת, just in time, ותמיכה מרמת הקורס לרמה האישית. הבולט פרוף, אנחנו מתמודדים עם אנשים שלא בקיאים באנליטיקות ולא בקיאים בדאטה סיינס, והאתגר הגדול שלנו הוא לפתח מערכת שתהיה מותאמת לכל בן אדם ולכל סוגי הקורסים השונים. אז בואו נראה איך זה קורה. זאת תוכנית העבודה שלנו, והיא כבר מלווה אותנו שנתיים וחצי, היא גובשה עוד בתקופתו של אורן. השלב הראשון, נתחיל בו, הוא מראה את ההצגה הוויזואלית. זה הדבר הכי בסיסי, ובן יראה מה אנחנו מנסים להראות במימד של הסטודנטים, ואחרי זה של סגל ההוראה. נכון להיום באתרי הקורסים כבר שנתיים, אנחנו מציגים לסטודנט התקדמות אישית. ויכול להבין בדיוק מה הוא כבר סיים ואיזה מטלות עוד יש לו לסיים.
לסגל ההוראה, אני אשמח אם, אם תגדילו את זה למסך מלא, לסגל ההוראה אנחנו בעצם מראים איזשהו דשבורד שנותן מידע אגרגטיבי ברמת קורס וגם ברמת קבוצת לימוד, על כניסות לאתרי הקורס, על וידאו, ובוא נגיד בתחילת הסמסטר אנחנו מציגים לסגל את כמה סטודנטים נכנסו לאתר הקורס כדי לוודא שכולם נחשפו לחומרים של הקורס. אז זה התיאור ויזואלי ויש את התיאור הזה בכל אחד מהקורסים. הרמה הבאה שהגדרנו זה היכולת לפעול על בסיס הנתונים, זה לא מספיק לראות מה המצב, צריך גם לדעת לפעול. אז בני, בוא תראה להם איך סגל ההוראה שלנו מקבל את המידע ומה ההמלצות שלנו עבורו להתערבות. כמובן שאפשר לבחור מתי וכמה, אבל זה המידע שעומד לרשותו. Okay, אז כאן אפשר לראות בעצם את יחידות הלימוד בתוך קורס, והסגל יכול לראות את בצורה אגרגטיבית כמה סטודנטים סיימו יחידת לימוד מלאה, כמה נמצאים במהלך הלמידה, ובמקביל הם גם מקבלים איזשהם התראות לגבי דברים שהם חייבים לשים אליהם לב. למשל שרבים טעו בתשובה מסוימת או מעטים ענו על שאלות מסוימות, אז ברגע שהם רואים משהו כזה הם יכולים לעשות drill down לתוך השאלה המסוימת הבעייתית, לראות נתונים על אותה שאלה, אחוז מענה שגוי, יכול להיות שיש איזה בעיה עם השאלה, צריך משהו לתקן או איזשהו דגש, הם יכולים לסמן את משאבי הלמידה שהם אמורים להתערב מולם, ולשלוח הודעה בפורום החדשות עם קישור לאותם משאבים ולתת דגש לגבי דברים מסוימים. אז כמו שראיתם, הרעיון היה לא רק לשים נתונים, אלא גם לקשור אותם לתוך סביבת הלמידה, ולעשות את המעבר ממצב שאנחנו רואים נתונים, עושים פעולה ורואים שוב פעם נתונים, האם הפעולה שלנו הצליחה או לא, שהוא יהיה כמה שיותר מהיר ואינטואיטיבי. הרמה השלישית, שזאת הרמה שאנחנו נתמקד בה היום, אנחנו קוראים לזה התערבות לפי קריטריון, זאת התערבות אישית. אז אם עד עכשיו בני הראה את ההתערבויות ברמה של כל הקורס, אנחנו עכשיו יכולים להגיע לגרנולציה הרבה יותר גבוהה ולהסתכל על הסטודנט הבודד, ולעשות את הפעילות הרבה יותר ממוקדות, ולא לעשות התערבויות מול סטודנטים שלומדים כמו שצריך, ולא מראים שום סימנים שנדרשת עבודה מולם. אז אנחנו נראה את זה את כל מה שעכשיו בני יראה לכם, אנחנו גיבשנו במהלך של פיילוט שנערך בשנה האחרונה, אנחנו ממש מסיימים את השנה הראשונה של הפיילוט, השתתפו בו 9 קורסים, 2,500 סטודנטים בכל סמסטר, הסך הכל מדובר ב-5,000 סטודנטים שהשתתפו בפיילוט, ואנחנו למדנו המון מהפיילוט הזה, ובואו נראה קצת את הדברים שיצאנו איתם לדרך. אז יצאנו לדרך כשאנחנו חושבים סביב אילו נושאים אנחנו רוצים לפעול מול הסטודנטים. והגדרנו 4 מימדים. המימד הראשון הוא כניסות לאתר הקורס. כניסות לאתר הקורס כשהוא דיגיטלי, ובטח בתקופת הזום, זה הנתון הכי בסיסי, זה הנתון שכולל את כל שאר הנתונים. אם סטודנטים לא נמצאים באתר הקורס, הם לא לומדים בפועל, בטח באוניברסיטה הפתוחה. ואז שאלנו את עצמנו, איפה נרצה על ציר הזמן הסמסטריאלי לשים את הפעילויות האלה? אז ידענו שבשבועיים הראשונים אנחנו רוצים, הנה, להראות את להסתכל על אותו נתון, ואולי גם באמצע הסמסטר להסתכל על סטודנטים שכבר נגיד 3 שבועות או כבר חודש לא נמצאים באתר הקורס, יכול להיות שכדאי לפנות אליהם. זה המימד הראשון. המימד השני, השתתפות במפגשי הנחיה. אצלנו הזום כבר קיים מ-2014, אז יש מסורת ארוכת שנים של גם השתתפות במפגשי הנחיה וגם צפייה בהקלטות, וגם פה יש משמעות מאוד גדולה להשתתפות הזאת, וניסינו לתזמן כמה התערבויות כאלה, לבדוק לפחות מה הסטטוס, של השתתפות המפגשים בקורס שלי במהלך הסמסטר. בואו נתקדם. המימד השלישי, התקדמות בתוכן האקדמי. כל קורס מכיל הרבה מאוד משאבים, משאבי לימוד, ומרצה רוצה לדעת האם סטודנטים נשארו מאחור או שהם ממשיכים להתקדם איתו. האם הם מצליחים במשימות, בהערכה, בשאלות שמלוות את הקורסים השונים, ולהתעכב, כמו שבני ראה קודם, על שאלות שמעוררות אתגר מיוחד. המימד הרביעי זה הגשת מטלות, אז יש הרבה מטלות בכל הקורסים באוניברסיטה. הם מוודאים שסטודנט לא עושה בינג'ים שבוע לפני סוף הסמסטר, אלא לומד בצורה רציפה, וגם פה ציר הזמן מילאנו מספר מקומות של התערבויות. עכשיו אתם רואים שזה ציר עמוס
נקודות הסתכלות ונקודות מבט, אז אנחנו רואים גם את הממדים השונים וגם את הפריסה, אבל איך אתה מציע, בני, לתזמן את כל הדבר הזה? איך ננהל את כל הלוח שנה הזה שמוצג בתחילת הסמסטר? אז אנחנו התחלנו לעבוד עם כלי לניהול משימות, מנדי, בעצם לכל מרכז, מרכזת הוראה, פתחנו לוח משלה או משלו, ושמנו את כל המשימות של שהגדרנו מראש בסמסטר, הגדרנו מי, איזה סוג של התערבות תתבצע, אם זה אישית או דרך פורום חדשות, או אפילו מייל לצוות, יש קישור לרשימת הסטודנטים שעונים על הקריטריון, ואפילו תזמון שאותו המרכז, אותו סגל מקבל את איזושהי תזכורת בבוקר, שיש איזו התערבות שאמורים לבצע באותו יום, אפילו יש אופציה לבוא ולסמן שההתערבות בפועל בוצע. ניסינו לתת איזשהו כלי כדי להבין את השימוש של של ניהול כזה של התערבויות, ולהשיג מסקנות כדי לפתח אצלנו את ההמשך של זה. אז כמו שראיתם, מדובר בהרבה מאוד התערבויות, והמשתתפות בפיילוט, סגל ההוראה שהשתתף בפיילוט הים, פעל בצורה מדהימה, אבל אנחנו הבנו מהר מאוד שלא נוכל לתת כזאת חבילת הצעה לכל אחד מחברי הסגל שלנו. ואחת השאלות ששאלנו אותם בסוף הפיילוט, ומיכל עוד תרחיב על הפיילוט, זה מה המינימום שיאפשר לנו בצורה קלה לעשות התמאה רחבה בכל הקורסים. ואז התחלנו להוריד חלק מהפעילויות האלה, אז אתם רואים שהן יורדות עוד ועוד ועוד ועוד, והגענו לאיזושהי המלצה לחבילת התערבות בסיסית. זאת החבילה שמוצעת ושתוצע בסמסטרים הקרובים לכל סגל ההוראה, והיא תאפשר למי שרוצה להוסיף עוד פעילויות ולמי שרוצה להוריד פעילויות שהן מיותרות. שוב, זה יש שונות גדולה בסמסטרים ובקורסים השונים, ואנחנו נדרשים לתת את הגמישות הזאת. בואו נראה את התוכניות שלנו, איך זה ייראה בתוך אתר הקורס, כשאנחנו מעבירים את זה מתוך מנדי, הכלי שבן נראה חזרה לתוך אתרי הקורסים. זאת, מה שראינו לפני כן זה בעצם היה דשבורד אגרגטיבי, שהוא היה ברמת קורס או קבוצת לימוד. אז כבר מהסמסטר הקרוב אנחנו מתחילים להוסיף עוד אלמנטים שעבור התערבות אישית מול סטודנטים מסוימים. הדבר הראשון שאנחנו הולכים לפתוח זה בעצם התערבות שבועיים אחרי תחילת סמסטר, שאנחנו יכולים לקבל את רשימת הסטודנטים שעדיין לא נכנסו לאתר הקורס, לסמן את הסטודנטים שאנחנו רוצים לפנות אליהם, ולשלוח להם איזשהו מסר אישי דרך מערכת המסרים של מודל, עם איזושהי פנייה אישית שהוא יקבל אותה גם למייל וגם בתוך מערכת המסרים. כעיקרון אנחנו מתבססים על התשתית של האנליטיקות למידה של מודל, אבל במהלך כל הפיילוט עלו כל מיני בקשות או דברים, זאת אומרת, כדי לשפר את החוויה, והוספנו אותם במהלך הפיילוט, ובעצם מי שיקבל עכשיו את הגרסה האחרונה יקבל את הגרסה המשודרגת, עם אופציה לשלוח הודעות אישיות עם שם הסטודנט, המון דברים נחמדים. דבר נוסף שאנחנו מציפים, בעצם סטטוס צפייה במפגשי ההנחיה. כל הסגלים יוכלו לצפות בסטודנטים שנמצאים בקבוצות הלימוד שלהם, לצפות, להסתכל בדיוק איזה מפגשים הם נכחו, יש אופציה להסתכל האם הם נכחו במפגש החי או בהקלטה או בשילוב של שניהם, ואפשר לפנות לסטודנטים מסוימים לאורך הסמסטר. דבר אחרון, בדשבורד זה סטטוס הגשות של מטלות, שגם כאן הם מקבלים חיווי על הגשות טופל, הגשות חובה או כל מיני מטלות לאורך הסמסטר. זה כלי מאוד נוח לניהול כל הלמידה באתר. עוד משהו שאנחנו סוג של מתבססים על פלאגין שקיים במודל של מעקב השלמת למידה, ואנחנו נפתח משהו שהוא יותר מתאים לדרישות של האוניברסיטה הפתוחה מבחינת ההתאמה וכפפה ליד. אבל כאן כל מרכז או כל סגל יוכל לבוא ולהגדיר משאבים מסוימים שהוא רוצה לשים עליהם זרקור, משאבי מפתח בקורס, ויוכל לראות בנקודות מסוימות האם אנשים השלימו אותם, למשל הכנה לקראת מבחן או הכנה לקראת ממן, אז זה משהו שנמצא בקנה. דבר נוסף שאנחנו מתכננים זה בעצם קצת להתחיל להתנתק ממנדי,
ששימש אותנו מאוד נחמד לפיילוט, אבל אנחנו רוצים להוסיף את האופציה לתזמן את כל ההתערבויות מול הסטודנטים דרך לוח השנה של מודל, שיהיה אפשר לקבל בעצם איזושהי התראה כאן בדשבורד על, על התערבויות צפויות קרובות, ולקבל גם איזשהו חיווי למייל עם, עם ההתערבויות הבאות. זהו, אז עד כאן מה שהספקנו, אנחנו נעביר עוד מעט למיכל, כי האתגר הבא עובר אליה, אחרי שיש מערכת האתגר הבא הוא להטמיע אותה בקרב כל סגלי ההוראה, וזה האתגר הגדול שלנו בשנה הקרובה, וגם במקביל לעבודה שמיכל תעשה, אנחנו נתחיל לחשוב איזה דשבורדים אנחנו מפתחים לסטודנטים, ואיך אנחנו מתזמינים גם עבורם את היכולת להגדיר על מה הם רוצים לקבל תזכורות, ואיך לנהל בעצמם את שנת הלימוד האקדמית. אז תודה רבה לכם, ואני מחזיר את השידור למיכל. אמיר, אפשר לשאול שאלה? כן? כן. קודם כל, שפו, מדהים. רציתי לשאול, למה אתם לא חושבים, אולי כן, על אוטומטיזציה של חלק מהאלרטים, הם בכלל ללא מגע יד אדם. זאת אומרת, אתה לא צריך שמרכז ההוראה יצלול כל יום לראות את הסטטוס של ההגשות, אלא אבני דרך שהן ידועות מראש, המערכת משגרת אלרטים. זה שאלה מאוד טובה. אנחנו חשבנו על זה הרבה מאוד. מצד אחד אתה רוצה שזה יהיה effortless, שההודעות יישלחו, הרי כבר ההודעות נכתבו מראש, אנחנו כותבים את הניסוח מראש וגם את התזמון יודעים מראש, אבל אנחנו חייבים לשמור את המרצים בלופ. המרצים יקבלו המלצות להתערבות, הם יקבלו המלצות להתנסחות, אבל את הפעולה של השליחה שלוקחת כמה שניות, הם צריכים לעשות עם שיקול דעת. יכול להיות שסטודנט אחד ביקש שלא יציקו לו, הם צריכים לראות את זה. יכול להיות שעל הדבר הזה מנחה אחד כבר נתן הודעה, והם לא רוצים לתת עוד הודעה. יש תמיד שיקול דעת בדברים שמשתנים מסמסטר לסמסטר, אז אנחנו מכינים את כל התשתית, התוכנית תהיה מוכנה, וכל אחד יוכל לעשות לעצמו גם התאמות, וגם לבחור בזמן אמת האם לפעול או לא לפעול. השיקול דעת הוא מאוד חשוב, אנחנו רוצים, זה קריטי שהסגל הוראה יהיה חלק כל הזמן מקבלת החלטות, ושזה לא יהיה מעל הראש שלו. אוקיי. אפשר לשאול עוד שאלה? רגע, לא, אנחנו תשמרו את השאלות, אני מצטערת, אבל פשוט הזמן הוא קצר, ואנחנו רוצים לענות עליו, וגם רוצים ככה לתת איזה overview, ויכול להיות שחלק מהדברים שאתם שואלים, אנחנו כן נתייחס אליהם בהמשך. אז אני, אם אפשר, תרשמי את זה בצ'אט, ואנחנו לא נשכח את זה. אני רק רוצה להוסיף עוד משהו קטן לעניין של, לשאלה של יואב, אנחנו גם תכף ניגע בזה, השאלה של איזה סוג של נתונים, או איזה סוג של התראות או הודעות אנחנו רוצים לעשות באופן, עם התערבות אנושית, ואיזה סוג אנחנו רוצים לעשות באופן אוטומטי, היא שאלה שמעסיקה אותנו, ובהחלט חלק מהדברים ירצה לעשות באופן אוטומטי, עם הודעות שבעצם הסטודנט יכול לשלוח באיזה סוג של מידע הוא רוצה לקבל, ומתי, ודברים מהסוג הזה. אז זה בהחלט חלק מהעניין, ואולי זה גם קשור למה שאמרת. אני רוצה לקחת את זה מכאן, אני חושבת להגיד שאחד הדברים שמאפיינים את האוניברסיטה הפתוחה, באמת מהשלבים הראשונים, זה שהפיתוח תמיד היה משולב תמיד חיבר בין הפדגוגיה ובין הטכנולוגיה. ולא סתם יושבים פה אנשים, גם בחדר הזה עכשיו, שהם גם אנשים שבאים מהעולם של המחשוב והטכני, וגם אנשים שעוסקים בפדגוגיה. ואני חושבת שזה אחד הדברים שגם הבטיחו והביאו לנו את המקומות שהגענו, שצלחנו להגיע אליהם. גם פה הליווי של הפיתוח הטכנולוגי היה כל הזמן הולך יד ביד עם תהליכים פדגוגיים וחשיבה פדגוגית ועירוב גם של סגלי ההוראה שלנו והסגלים האקדמיים. וזה אתגר מורכב לעשות את כל הדברים האלה במקביל, גם את הטכנולוגיה וגם לחבר את האנשים לרעיונות החדשים. ואני רוצה קצת לדבר על זה. אז לא רואים את המצגת שלי לדעתי, אלון, תודה. אז אני רוצה לדבר על שני דברים, אחד על הפיילוט שעשינו, אמיר הזכיר אותו, ובני, פיילוט, אנחנו קוראים לו התערבות לפי קריטריון, זה נושא אחד, אנחנו בעצם התחלנו אותו בסמסטר 2021 א', עשינו אותו, המשכנו אותו גם לב', ואנחנו ממשיכים אותו גם לקיץ, זה פיילוט מתמשך נקרא לו. והדבר השני, תוך כדי, לאורך הפיילוט, נדבר גם בעיקר אולי על אתגרים של הטמעה, כי חלומות ורעיונות יפים טכנולוגיים לחוד ופרקטיות ובני אדם בצד השני. אז באמת לגבי הפיילוט, קודם כל מבחינת המטרות, המטרות שלנו היו קודם כל לבחון את המודל הזה של התערבות אישית לפי קריטריון, לפי פרמטרים,
ולראות באמת מה זה עושה, האם זה באמת מניע ללמידה, איך הסטודנטים מגיבים אליהם, לראות באמת מבחינת התגובה של הסטודנטים גם בפן התפיסתי, מה הם חושבים על זה, אבל גם בפן ההתנהגותי, האם זה גרם לאיזשהו שינוי, גרם להם, זה ששלחנו להם הודעה, לא עשיתם איזשהו מטלה מסוימת, האם זה גרם להם להיכנס ולעשות את המטלה. אז מה היו התגובות של הסטודנטים? ניסינו גם לגבש איזושהי תוכנית פעולה שאפשר ככה ליישם אותה ב-large scales, ככה בהיקפים יותר גדולים, אז התחלנו בקטן. מה שהזכרנו קודם, הזכרתי קודם בהקשר למה שיואב התייחס, אז חלוקת עבודה ומה אפשר להעביר באמת לניהול אוטומטי, ומה עדיין צריך את המגע האנושי, וגם לקבל משוב כל הזמן על, על הדשבורדים, על המסכים שפותחו, לראות כמה באמת קל ונוח לעבוד איתם, מה מועיל יותר, מה מועיל פחות. אז איך זה עבד? אז קודם כל, אתם רואים פה בתמונות, לקחנו נבחרת חלומות, 9 אנשי סגל, מרכזות הוראה אצלנו, זה בעצם מי שמרכז את הקורס, אז מרכזות הוראה מצטיינות, 9 קורסים, 2,500 סטודנטים סך הכל, ובאמת לקחנו את הטובים ואת בעלי המוטיבציה הגבוהה ביותר, אז מראש, כן, אולי לא נחשב, לא התמודדנו עם בעיות קשות יותר שיכולות להגיע כשנלך להטמעה רחבה יותר. בנינו עם כל אחד תוכנית של התערבות קורסית. התוכנית הזאת היא כללה, זה בהמשך למה שקודם בני ואמיר הראו, בעצם כללה איזושהי תוכנית על פני, לאורך הסמסטר, איזה סוג של התערבויות אנחנו רוצים לעשות. באיזה נקודות זמן, סביב איזה קריטריונים או איזה פרמטרים, האם זה סביב נושא של המטלות, סביב נושא של הבחינות, סביב נושא של כניסה לאתרים, סביב נושא של ביצוע פעולות באתרי הקורסים, אז הגדרנו עם כל אחד את סוג הקריטריונים או המדדים שאנחנו רוצים לעקוב אחריהם, מתי אנחנו רוצים לעשות את ההתערבויות האלה, וגם התחלנו מראש את הניסוחים, איך אנחנו רוצים, איך נפנה, לפחות איזושהי טיוטה ראשונית. כל התהליך הזה היה מלווה באמת ליווי הדוק של כל הצוות כאן, גם בצד הטכני וגם בצד הפדגוגי, היינו גם פגישות אישיות עם כל אחד לבניית התוכנית, אבל גם אחרי זה פגישות דו-שביעיות, מה שאחת לשבועיים נפגשנו איתם, היה הרבה מאוד שיתוף, למידת עמיתים, התייעצות, ולמדנו הרבה מאוד גם אנחנו מתוך האינטראקציות וגם הם בעצמם. ובנוסף, יש לנו יחידת הערכה, שגם ליוותה אותנו בתהליך ועשתה, עשינו גם סקר לסגל וגם לסטודנטים. אז מה למדנו? קודם כל ברמה החיובית, אני אגיד, היתרונות הבולטים שהסגל ציין בהתייחס לכלים האלה או להתערבויות האלה, קודם כל היכולת לשמר איזשהו קשר אישי, לראות את הסטודנטים גם בהוראה מרחוק, ובאמת לתת תחושה שאני רואה אותך, אני יכול לעזור לך. שתיים, כל נושא של הפרסונליזציה, או בעצם היכולת לראות איפה כל אחד תקוע, איזה בעיות יש, ואז לתת מענה שהוא מותאם אישית, just in time, מתי שאתה צריך, ולגרום לך באמת לעשות איזשהו מהלך לתיקון. והדבר השלישי, זה נתן להם משוב על החומרים שלהם, על תהליכי הוראה שלהם. הם ראו שלמשל יש איזושהי פעילות מסוימת שחשבו שתהיה מאוד מוצלחת, אבל בפועל אנשים, סטודנטים כמעט ולא ביצעו או נכשלו באופן עקבי. ואז אמרו, אוקיי, בואו נראה איך אנחנו יכולים לדייק ולשפר. אז כל זה נראה חלום ורוד, ונכון, זה נראה נורא נחמד, אבל לא כל כך כמו ש... הנה, עכשיו זה האקדח מהמערכה הראשונה של אמיר. אז עכשיו הוא יראה. אז זה לא כזה פשוט, ויש הרבה מאוד אתגרים. אנחנו בחרנו להתמקד ב6 מתוכם, אז תסלחו לנו, אבל שככה ננסה לעבור על זה בקיצור, אבל יש, תאמינו לי, יש לא מעט. אז הראשון, בעצם יש פה איזשהו שינוי בתפיסת התפקיד של המרצץ או של המנחה. ההבנה הזאת שהתפקיד הוא הרבה יותר מאשר העברת החומר במסגרת המפגש הסינכרוני. יש כאן הרבה מאוד עבודה שצריך או אפשר וכדאי לעשות שמעבר למפגש, כל הנושא של התמיכה, ובעצם המיקוד הוא בסטודנט או בלומדים או בסטודנטית, ולא בעברת החומר של עצמה. אז זה הציף כל מיני סוגיות שבאמת מה התפקיד של הסטודנט, מה התפקיד של המנחה, מה אנחנו מצפים שהוא יעשה, על מה אנחנו משלמים, דברים מהסוג הזה. עכשיו, זה נושא מאוד גדול, אבל כמה תובנות שאנחנו לקחנו מהפיילוט. אחד, הזכירו את זה קודם גם בני ואמיר, let's keep it simple. זאת אומרת, ככל שזה יהיה פשוט יותר, אוטומטי יותר, חלק מהדברים, אז יהיה פה צמצום של עומסים, ואולי אפילו זה יכול לחסוך תהליכים שקודם הם עשו בצורה ידנית. הרי גם קודם הם היו מצופים לבדוק מה קורה עם הסטודנטים, לראות כמה הם פעילים, מה הם עושים, אם הצליחו או לא הצליחו במטלות. אז פה זה מציף להם את זה בצורה הרבה יותר פשוטה.
אז פישוט, אוטומטיות של תהליכים, וגם יצירה של תוכניות מראש ושכפול שלהם. אם יצרתי תוכנית התערבות קבועה, אני יכולה לשכפל אותה ולעשות אותה מסמסטר לסמסטר, אני לא צריכה כל פעם לבנות את זה מחדש. נושא נוסף שצף ועסקנו בו הרבה, זה חלוקת העבודה בתוך הסגל של הקורס. אצלנו יש מנחים ומרכזים, במקומות אחרים יכול להיות שיש מנחה או מרצה ומתרגלים, אבל באמת, מה במגרש של מי? ואפשר להוסיף גם גם את העניין של הסטודנט, מה בכלל מחוץ למגרש של הסגל, וזה בתחום התראות אישיות לסטודנט. כל הנושא של, הזכרתי את זה קודם, אבל הגדרה מחודשת של מה בעצם נדרש או מצופה מסגל להוראה לעשות, ובעיקר, שוב, הדגשת החשיבות, במיוחד בעולם של היום, של כל נושא של התמיכה הסינכרונית בסטודנטים, ובעצם מה יוצא לסטודנטים ולמה זה כל כך חשוב. אני חושבת שאחד הדברים שחיזקו מאוד את הסגל בתהליך, זה היה התגובות המאוד חיוביות שקיבלנו מהסטודנטים. 85% מהסטודנטים שראו את ההודעות היו מאוד מרוצים מהם, וקיבלנו משפטים כמו, זה נותן לנו הרגשה טובה, או סוף סוף מישהו רואה אותי, זה מראה על אכפתיות, זה מאיר אותי, תודה שאתם דואגים לי, ודברים מהסוג הזה. גם ששאלנו אותם, האם אתם רוצים להמשיך ולקבל הודעות דומות, אז 85% אמרו שכן. השאר היו יותר, היו אדישים, זה לא שהם אמרו שהם לא רוצים. אז בסך הכל, האינפוט הזה מהסטודנטים חיזק את סגל ההוראה בזה שאולי זה באמת הדבר הנכון לעשות, ולכן אולי שווה להשקיע בזה זמן. האתגר השני זה אתגר שקראנו לו ככה תמיכה מול פטרנליזם, או הייתי אומרת אפילו מול תלות. אחת השאלות הגדולות שאנחנו עוסקים בהן תמיד זה איך לייצר סטודנט שהוא עצמאי ושהוא אחראי ללמידה של עצמו. אז השאלה היא בזה שאנחנו שולחים את ההודעות ואנחנו עושים את ההתערבות, אם אנחנו בעצם לא קצת מורידים מהאחריות של הסטודנט ללמידה. וזה הדבר, זה דבר שעולה הרבה מאוד, ואני חושבת שכאן יש לנו כמה תובנות בעניין. אחד, לא כולם אותו דבר, יש הבדל בין קורסים שבתחילת הדרך, קורסים ראשונים, לבין קורסים מתקדמים, לבין אולי תואר שני, אז בוודאי בקורסים הראשונים אולי כדאי לתת יותר תמיכה, אולי בקורסים המתקדמים כבר פחות, אז יש פה עניין של הבדלים בין הקורסים. שתיים, התחזק לנו מאוד התובנה הזאת שבאמת צריך לתת, זה גם בהמשך למה שיואב העיר, לתת יותר ויותר כלים לניהול עצמי של הסטודנט. וזה דבר מרכזי, אנחנו גם שינינו ככה בסדרי, בתעדופים של הפיתוחים אצלנו, נתנו לזה פוש מאוד גדול, אנחנו הולכים גם בזה להשקיע הרבה מאוד בתקופה הקרובה. התראות, תזכורות, מסכים לניהול עצמי של הסטודנט, שהוא בעצם יוכל להחליט איזה סוג של הודעות הוא רוצה לקבל, מתי הוא רוצה לקבל, סביב מה, וזה יעזור לו לנהל את עצמו. וגם מבחינת הסגל, גיבוש של מדיניות התערבות, החלטה על עיתוי, החלטה על המינונים, הנושא של המינונים הוא קריטי, מצד אחד זה טוב, והליווי האישי הזה, מצד שני אנחנו לא רוצים להציף, גם ברמה של הסטודנטים, לא רוצים ליצור עומס, סטודנט לא לומד קורס אחד, הוא לומד יותר מקורס אחד, אנחנו לא רוצים להציף אותו במיליון הודעות, כל הרעיון היה לטייב את ההודעות, לא לעשות הודעות גנריות, אלא הודעות שהן פרסונליות, ממוקדות במה שאתה צריך, בזמן שאתה צריך, ובמקרים הספציפיים שאתה צריך, באמת במקומות החשובים. אז עבודה עם הסגל על גיבוש המדיניות של ההתערבות. אני חייבת להגיד שמניסיון שלנו, סטודנטים, פחות מעניין אותם לשמוע, לקבל הערות לגבי, או הודעות לגבי מפגשי ההנחיה, כן הגעת, לא הגעת, למה לא הגעת, כדאי לך להגיע, דברים מסוג הזה, פחות מעניין אותם, הם יותר מגיבים להודעות בנושאים של המטלות, מה שנקרא רכיבי הערכה אצלנו, הערכה המעצבת. בזה הם מאוד היו רוצים לקבל, וזה גם מגיבים על זה מאוד טוב. האתגר השלישי זה אתגר שגם צף הרבה מאוד שמדברים על נתונים ועל אנליטיקות באופן כללי, בוודאי סביב נושא של למידה, כל נושא של האתיות או היבטים אתיים, תחושה של פיקוח, תחושה של מעקב, חשש מחדירה לפרטיות, חשש מזה שינצלו את זה לרעה. אגב, זה נכון גם לגבי הסגל, וזה נכון גם, זאת אומרת, גם לגבי הסטודנטים, אבל גם לגבי הסגל, גם הסגל יכול לחשוש מזה שזה שעכשיו אנחנו כולם יכולים, לא יודעת מי זה כולם בעצם, אבל זה שיכולים עכשיו לראות, קיימים נתונים שמראים כמה סטודנטים מגיעים למפגשי הנחיה מקוונים, וזה זמין לנגיש למנהל שלי או לעוד אנשים אחרים, אז האם זה אומר משהו לא רק על הסטודנטים, האם זה אומר משהו עליי, האם שופטים אותי אחרת בגלל זה שיש פחות אנשים שמגיעים למפגשים שלי וכדומה. אז השאלה, מהם הנתונים, איך משתמשים בנתונים, האם לא עושים בהם שימוש לרע, היא שאלה שעלתה, מייצרת הרבה מאוד חששות אצל הסגל, והרבה פעמים זה גורם מרתיע בפני הטמעה. אז באמת חשוב להגדיר כללים ברורים, אנחנו גם מאוד להקפיד על שימוש הוגן, שיהיה מאוד ברור מי רואה, איזה נתונים,
איך משתמשים, גם לא כל נתון צריך בהכרח, לא כל נתון שאפשר לאסוף, צריך לאסוף ולהציג, צריך לראות מהם באמת הנתונים הקריטיים, וגם לעשות איזשהו שיח פנים ארגוני של מה הם אומרים הנתונים האלה. מבחינת הסטודנטים, אני אגיד שני דברים, אחד, מעט מאוד סטודנטים הציפו את העניין הזה, זאת אומרת, אחד מתוך 100, ברעיונות שעשינו, אחד מתוך 100 אמר שיש, הוא מרגיש שיש פה קצת חדירה לפרטיות, והוא לא היה רוצה לקבל סוג כזה של הודעות, אבל הרוב, כפי שראיתם, זה לא היה הכיוון. הרוב מאוד רוצים את ההודעות, ולכן התובנה שלנו היא באמת, כמו שאמרתי קודם, לתת את, לבנות, לאפיין מסכי נתונים שגם יוצגו לסטודנטים, הסטודנט יוכל ככה בעצם לראות איזה מידע נאסף אליו, אז יש פה עליו, זאת אומרת, יש פה גם שקיפות, וגם הוא יוכל לבחור איזה סוג של, מתי הוא רוצה לקבל התראות והודעות ומתי לא. לעשות opt-in או opt-out בהתאם למה שמעניין אותו. האתגר הרביעי, איך לומדים, איך ללמוד להפיק תובנות מנתונים. זה לא טריוויאלי, לא נולדים עם זה, לא כולם יודעים לקרוא נתונים. ויש פה שאלה איך אנחנו באמת עוזרים לסגלי ההוראה לעשות שימוש מושכל ואחראי בנתונים. אז גם פה אחד, דשבורד אינטואיטיבי לא מציף, אנחנו כל הזמן מורידים ממנו דברים ולא מוסיפים, למרות שטכנית אפשר להוסיף עוד הרבה מאוד דברים, אבל הבחירה הזאת של מהם הדברים החשובים שאותם צריך לשים היא בחירה קריטית, לקחת, לבחור במיוחד את אותם דברים שיש מה לעשות איתם, שהם קשורים עם איזשהו, יש להם איזשהו פעולה שאפשר לחבר אליה. סתם להציף בנתונים זה לא עושה שום דבר, זה רק מקשה על העיבוד. אז אמרנו, לדשבורדים פשוטים, אינטואיטיביים, וגם להתמקד בדברים החשובים, זה כבר התייחסתי, והדרכות, הדרכות, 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 חיבור, יש פה גם חיבור קונספטואלי, כמו שאמרתי קודם, אבל גם טכני, גם להכיר את האפשרויות, להבין את המשמעויות של הדברים, ללוות את האנשים בתהליך. חלק מההדרכות גם יכולות להיות אוטומטיות בתוך המסכים עצמם, יש למשל במסכים של ה... אנליטיקות, יש קודם כל, יש אי כזה, אתה יכול לקבל על כל פיצ'ר איזשהו אינפורמציה, אבל גם בפעם הראשונה שאתה נכנס, יש לך מין user tools כזה, עושה לך סיור מודרך, ואומר לך מה כל אחד מהמרכיבים. אנחנו שולחים גם על בסיס קבוע, אנחנו קוראים להם טיפים, דווקא לא בשביל להקטין את זה, אבל זאת אומרת, לא הם חשובים, והם לפעמים עושים דברים מורכבים, אבל הם קטנים קטנים, אנחנו נותנים אותם בביסים קטנים, לא להמיס את הכל בבת אחת. אז כל פעם אנחנו שמים את הזרקור על משהו אחר, אז באמת טיפים לסגל בנושא של האנליטיקות, הנה תראו, הנה עוד פיצ'ר, הנה עוד כלי, בואו תראו מה אפשר לעשות, הנה רעיונות של איך להשתמש. עוד שניים, איך מתערבים באופן אפקטיבי, גם זה דבר שצריך לפתח תורת לחימה לגביו, וכן להגדיר איך אנחנו מנסחים הודעות באמת שיניעו לפעולה. עשינו פה תהליך נורא גדול, אני ממש ככה מראה על קצה המזלג, אבל באמת עם אותו צוות של המרכזים של הפיילוט, ממש גם עם למידה של איך הדברים קורים בעולם, או תובנות ממחקרים בעולם, וגם מתוך ההתנסות שלנו, ניסחנו לעצמנו איזשהם כללים להתערבות, מה do and don'ts, כאילו מה כן אפשר, או מה כדאי לעשות, או איך נסח ואיך לא. אני לא אעבור על הכל, אני רק אגיד באופן כללי, נושא של מסרים ברורים, פשוטים, פנייה אישית, לנסח בפנייה פרסונלית, כן, שלך, לך, משהו שהוא מניע לפעולה, אני לא סתם נותן לך מידע, אני נותן לך כבר קישור לאתר או למקום שאתה צריך לעשות איתו משהו. השאלה של של הטיימינג, של מתי אתה עושה את זה, התועלות, הדדליין, אוקיי? כל מיני דברים שכשאתה בא לכתוב את ההודעה, את ההתערבות לסטודנט, תדע לעשות. נתנו גם כמה דוגמאות, ממש יצרנו מין טמפלטים כאלה ועבדנו על ניסוחים ושיתפנו עם הצוות וככה דייקנו את זה כל הזמן. גם אמרנו ממה לא לעשות, סתם באמת על קצה המזלג, לא להאשים את הסטודנט, לא לקבוע באופן פסקני שהוא כן עשה או לא עשה וכדומה. והאתגר האחרון, איך בונים אתר שתומך באיסוף נתונים. בעצם ככל שיש לנו סביבת למידה דיגיטלית שהיא עשירה בנתונים, במשאבים, ויש בה פעילויות שדורשות השלמה, זאת אומרת דורשות איזושהי פעולה אקטיבית של הסטודנט, אז יש לנו גם נתונים לשאוב מהם וללמוד מהם. ולכן ככה, כמו שמקובל להגיד, start or begin with the end in mind. גם כשאתם באים לבנות את האתרים, אנחנו כבר חושבים על איך אנחנו רוצים שזה ייראה, איזה סוג של מידע נרצה לשאוב מהם, ובהתאם לזה אנחנו בונים אותם. אז קודם כל באופ, יש לנו את ה... אנחנו בונים אתרים, את רוב האתרים בפדגוגיה החדשנית שפיתחנו כאן בבית, אנחנו קוראים לפדגוגיה רצפים, זה נושא לשלושה מושבים אחרים, אז אנחנו לא נפתח את זה כאן, אבל מוזמנים כמובן תמיד ליצור קשר, ואנחנו מאוד גאים לספר עליה. אבל היא באמת, אחד היתרונות שלה, של הפדגוגיית הרצפים, שהיא מאפשרת לעקוב בצורה מתמשכת, כן, רציפה, על תהליך הלמידה של הסטודנט, וגם להציף ולהקפיץ אינדיקציות במקומות שצריך.
אנחנו שותלים בתוך אותו, בתוך אתרי הקורסים, אנחנו, את רכיבי הערכה של הקורס, את מה שאנחנו קוראים אצלנו המטלות, או מה שנקרא הערכה מהצוות, הטמעה של רכיבי הערכה באתר, אנחנו קוראים לזה מטלות אופל, כי המודל שלנו הוא קוראים לו אופל, אבל זה אותו דבר. אם המטלות הן מחוץ למערכת לסביבת הלימוד, אז שוב, אז לא יהיו לנו נתונים כדי להסתכל עליהם ולעקוב אחריהם ולעשות אינטגרציה בינם ובנתונים אחרים, ולכן זה מאבד מהמידע. וכמובן, הדרכה טכנו-פדגוגית וליווי צמוד לסגל ההוראה שלנו בבנייה של האתרים. יש לנו יחידת פיתוח נהדרת ומרכז שואם, שבעצם מלווה את הסגל בתהליכים האלה, וחושבים על כל הדברים האלה כבר שבונים את האתר. אני רוצה רק בשביל לסיים להראות לכם סרטון קצר שעשינו משוב, אספנו כמה, לא את כולם, כמה מהמרכזות או אנשות הסגל של הפיילוט, ושאלנו אותם, קיבלנו מהם קצת תובנות ומשוב מאיך שהיה להם. זה 6 דקות, אני יודעת שזה קצת ארוך לעולמנו, אבל לא, באמת, זה לא יכול לעשות זה קצר יותר. אז אני חושבת שזה מעניין לשמוע על התובנות שלהם. בוא נשמע. אני באופן ספציפי תכננתי 11 התערבויות, תוך כדי תנועה בסיוע של בני הנפלא, הסובלני והנהדר, אנחנו תאמנו, עשינו קצת פיינטיונינג. ההתערבויות התייחסו בעיקר למטלות ולצפייה במפגשים והתקדמות בקריאה של החומר. אני יכולה להגיד שבוודאות אני ראיתי את ההשפעה של ההתערבויות בהקשר של המטלות, שבאמת בודדים בודדים לא השלימו, בקורס שלי כל המטלות הן חובה, ואני מתרשמת שגם ההתערבויות על המפגשים והקריאה השפיעו, אם כי קשה לי בדיוק אחד לאחד לאתר את הקשר הישיר. אני לא קיבלתי תגובות שליליות, כן קיבלתי במיוחד בהתייחס לממן עם תגובות חיוביות, א', סטודנטים היו מופתעים, שפתאום הייתה את היוזמה הזו, מופתעים לטובה והודו, וגם חלק באמת בעקבות זה תוכנית אישית משלימים את מה שצריך כדי להשלים את הקורס. מבחינתי האתגר המרכזי זה באמת למצוא את האיזון הנכון בין כמה לשלוח בלי להטריד, אז אני מתכוונת כמובן, אני אשמח להמשיך ולעשות פיינטיונינג בהקשר הזה, ואני לסיכום שמחה מאוד שהצטרפתי, ואני אשמח להמשיך. אני חושבת שזה באמת חשוב לתמוך במינון הנכון בסטודנטים לאורך הסמסטר. אני בטוחה שזה עוזר להם, ואני רואה שזה מוערך על ידם. טוב, אז אני ראיתי בפיילוט הזדמנות לנצל את הנתונים כדי לייעל את תהליך הלמידה, לכן השתתפתי בשמחה. במהלך הפיילוט, הנאג'ים שנשלחו והנתונים שנאספו עזרו לי בשני היבטים. היבט אחד זה להבין מה עובד ומה הסטודנטים צריכים. למשל, כל מיני נאג'ים ששלחתי לגבי הקלטות פחות תפסו, ונאג'ים ששלחתי לגבי דברים אחרים, משאבים אחרים שעוזרים למטלות יותר תפסו. כמו כן, אני חושבת שהפנייה לקהל ספציפי, להבדיל מלהציג אמירות כלליות בפורום, דווקא עשוי להקטין עומס על הסטודנטים, מכיוון שאז אני פונה רק לקהל היעד שזה רלוונטי אליו, ומונעת מכל היתר עוד פנייה במייל, פנייה כללית. התוצרים שהרגשתי מהפיילוט כרגע שעשינו, זה שזה בעיקר נותן הרגשה טובה לסטודנטים, הפניות שקיבלתי חזרה היו פניות חיוביות. יחד עם זאת, אני לוקחת בחשבון שהיו כאלה שלא חזרו אליי, אז אני לא יודעת איך הם הרגישו בנושא. לגבי יעילות הלימוד, אני לא יודעת. אני לא יודעת להגיד, אני לא חושבת שיש לי מספיק נתונים להגיד את זה. לא ראיתי שינויים מהותיים באחוזים, לא של הנכנסים לאתר או במגישי ממנים, כך שאני לא יודעת איזו השפעה יש על זה. אז קודם כל, אני קורס קטן יחסית, אנחנו 70 סטודנטים, רמה רגילה. ככה בסקלות פה, כמו שמיכל אמרה, יש פה אנשים שונים, אני גיליתי שאני יחסית מהממעטים להתערב, למרות שעשיתי התערבויות גם קודם ללא האנליטיקות, והאנליטיקות מאוד עזרו לי לזהות את הסטודנטים האלה שצריכים את העזרה, אם קודם הייתי צריכה לחלץ את הנתונים האלה בעצמי איכשהו מהאופל, מהמודל, אז עכשיו זה מאוד מאוד עזר לי. גם אני לא קיבלתי תגובות כועסות, קיבלתי תגובות שבאמת זה נוגע לליבם.
יש פה את השאלה הגדולה שמרחפת של אחריות הסטודנט, זאת אומרת שכן מדאיגה אותי. מצד אחד אני נוטה מאוד לתת יד לסטודנטים, מצד שני אני אומרת לעצמי, אחרי זה הם חייבים ללמוד ללכת בלי קביים. אז אני בסקאלה של הקורסים הגדולים, הסמסטר הזה היו לי 800 סטודנטים, סמסטר הבא יש לי 1,100 סטודנטים. ובניגוד למה שיפעת תארה שהיא נפלה על זרועותיו של אמיר כשהוא הציע לה את זה, אני הייתי מאוד קטנית, אבל חשבתי ואז אמרתי וואלה, זו הזדמנות באמת לארגן את זה ולסדר את זה, ואני חושבת שבאמת זה עזר לי לראות את הדינמיות, את הדינמיקה של ההודעות, לארגן את זה. אני כל כך שמחה על כך שיש לי בסמסטר הבא רשימה מסודרת, אני צריכה רק להחליף את חנוכה בפסח, ויש לי רשימה מסודרת של ההודעות, וזה נותן לי איזה רוגע, באמת, שאני יודעת שיש לי הודעות מסודרות והנוסחים, הייתי עושה copy-paste מסמסטרים קודמים ומשנה, וזה שיש את זה מסודר, זה תחושה פה שיש איזשהו מאגר שהוא מאוד מאוד יישומי ושימושי. טוב, אני כאן המייצגת של הקורסים הקטנים, 28 סטודנטים, מרכזת חדשה בקורס קטן. כמו שכל השאר אמרו, היה לי מעניין להשתתף בתהליך הזה. ולמדתי, אני חושבת שבעיקר למדתי שיש כל מיני דרכים לעשות את ההתערבויות האלה. אני שייכת לקבוצה שהסטודנטים הגיבו לטוב לכל הדברים האלה. אני קיבלתי מיילים, כמו שהפעתם אותה, של סטודנטים שמרגישים טוב שמישהו מסתכל עליהם, שלמישהו אכפת מהנהלות וההתקדמות שלהם במהלך הסמסטר, והם הגיבו בצורה מאוד חיובית. קודם כל, ברגע שהשפענו סטודנט אחד, זה כבר מספיק בעיניי. אפילו אם לא כל הסטודנטים ראו את המיילים שלי ולא לכולם זה הציל אותם, אבל אפילו אחד מבחינתי זה שווה את העבודה. כי לדעתי זה כן חלק מהעבודה שלי. ועוד דבר אחד קטן, מאוד נהניתי מהפיילוט עצמו רק בשביל ללמוד, ללמוד איך לנסח הודעות, ללמוד את כל הניואנסים הקטנים האלה שבכלל לא חשבתי עליהם. זה שמישהי כאן הציע להתקשר לסטודנטים שפתאום נעלמו, בכלל לא חשבתי על אופציה שאפשר להתקשר לסטודנט ולשאול אותו מה נשמע בתור מרכזת, לא חשבתי על זה. כל מיני דברים קטנים כאלה שהעליתם ופתאום אמרתי, גם אני יכולה לעשות את זה, איזה יופי. אז אולי אני לא אוכל לעשות את הכל, אבל צריך לחשוב על זה, אני קיבלתי פה המון רעיונות ואני אוכל לאט לאט להתחיל ליישם, לראות מה מתאים הקורס שלי, מה מתאים יותר, מה פחות. וזהו, סך הכל נורא נהניתי, אז תודה רבה. אז תודה רבה לכם. תודה. טוב, כן, אז כמו שאתם רואים, בסך הכל הייתה התלהבות. ובאמת, גם אנחנו מאוד נהננו ומאוד למדנו. אני רואה שיש פה את השאלות בצ'אט, ואנחנו באמת נגיע להתייחס אליהם, גם השאלה לגבי ההשפעה על הלימודים ועל הציונים, וגם השאלה לגבי השאלה של ישי, לגבי הזמינות של הכלים לגבי מוסדות אחרים, אנחנו נתייחס אליהם בסוף, אבל אני רוצה שככה נתקדם להרצאה הבאה. רק אגיד שבאוניברסיטה הפתוחה, נושא של האנליטיקות או הנתונים מוצגים בשתי מערכות מרכזיות. מערכת אחת היא המערכת של אתרי הקורסים, שעליה דיברנו עד עכשיו, והמערכת השנייה היא מערכת שנקראת מעיין, שהיא בעצם מאגדת סביבה את כל מתכללת את כל שאר הנתונים שלו, מכל המערכות האחרות של האופ. באופן עקרוני, גם מהמערכת של אתרי הקורסים, אבל לא רק, גם מהמערכת התפעולית ואחרים. אז אנחנו רוצים עכשיו לדבר על מערכת מעיין, לראות את התמונה הגדולה, אנליטיקות במבט ארגוני אסטרטגי וניהול החיים האקדמיים של הסטודנטים לאורך התואר. יציגו את זה רמי ענבר ושרון אברהם. רמי הוא מנהל המרכז לדאטה ובינה, ובינה ארגונית, ה-BI, ה-Business Intelligence, של צוות המרכז אחראי על ניהול ופיתוח מאגרי הנתונים של האוניברסיטה והפיכת המידע לידע לצורך יצירת ערך עסקי לשיפור ולמינוף קבלת החלטות עסקיות, ניהוליות ואסטרטגיות באופ. ואיתו תציג גם שרון אברהם, מנהלת היחידה לניהול התמדה באוניברסיטה הפתוחה. היחידה פועלת לקידום של התמדת הסטודנטים עד סיום התואר, צמצום הנשירה, או צמצום הנשירה הוגדר כיעד אסטרטגי באופ, והיחידה לניהול התמדה מובילה ומתכללת את כל הפעילויות שקשורות בהשגת היעד הזאת. היד הזה. אז בבקשה, רמי ושרון. תודה רבה.
שלום לכולם, אני רמי ענבר, מנהל המרכז לדאטה ובינה ארגונית באוניברסיטה הפתוחה. היי, אני שרון, מנהלת היחידה לניהול התמדה באוניברסיטה הפתוחה. היום נלמד על קצה המזלג מהי מערכת בינה עסקית, מה שנקרא מערכת BI, ונכיר את יחידת ההתמדה. נדבר על התפיסה החדשה של הסטודנט במרכז, ונדגים את העיקרון שמנחה אותה, עם תוצר ראשוני שפיתחנו על אוכלוסיות הסטודנטים שלנו. נציג גם פיתוחים טכנולוגיים חדשים שמאפשרים לנו לראות את התמונה הגדולה, ולהפיק תובנות חשובות ובעלות ערך למקבלי ההחלטות באוניברסיטה. בקיצור, הולך להיות מעניין, אז בואו נתחיל. מערכת מעיין היא מערכת הבינה העסקית של האוניברסיטה הפתוחה. היא מערכת BI המתקדמת ביותר בתחום ההשכלה הגבוהה בישראל. זאת מערכת פורצת דרך ששולחת זרועות לכל מערכות האוניברסיטה וגם למערכות חיצוניות. בכל לילה היא מביאה את המידע אליה ומאבדת אותו באופן מאוד מתוחכם לתוך מחסן נתונים ארגוני אחד. איך התחלנו? התחלנו בקטן. עולם אחד, ולאט לאט הצטרפו אליו עוד ועוד עולמות תוכן. הנה חלק מעולמות התוכן הפעילים שיש במערכת שלנו. כולם מסודרים ומאורגנים לפי הרשאות. בעיגול החיצוני, ישנם עולמות תוכן ייעודיים למחלקות, ובתרשים הפנימי, עולמות אינטגרטיביים בליבת העיסוק של האוניברסיטה. אחד העולמות המשמעותיים ביותר עוסק בתחומי הליבה הבסיסיים ביותר שלנו, הוראה ולמידה. חיבור כל מקורות הנתונים לפלטפורמה אחת מאפשר לאוניברסיטה להשיג מידע רב ערך, שזה מבחינת השלם שגדול מסכום חלקיו. אז בואו ניקח דוגמה מעולם הוראה ולמידה. אפשר לראות פה רק חלק ממקורות המידע ששימשו אותנו לעולם הוראה ולמידה. הוראה ולמידה מתרחשת בהתקדמות הסטודנט לאורך הסמסטר, הגשת מטלות, עמידה בתמנז, הגעה למבחן, הצלחה בקורס, היא מתרחשת באתרי הקורס, בהשתתפות בשידורים החיים, בצפייה בהקלטות, היא תלויה בפיתוח האקדמי, פיתוח חומרי הלימוד והספרים שלנו, היא תלויה בסוג המבחן, מבחן בהערכה חלופית, זום או תומקס, או מבחן קלאסי במרכז בחינה. היא נמצאת גם בסקר ההוראה וקשורה כמובן לסגל ההוראה. והכי הכי מעניין לראות את האינטגרציה, את ההקשרים בין מקורות המידע השונים. מה הקשר בין הצלחה בבחינה לספרי הקורס? או האם העובדה שקורס ברצפים מבטיחה שביעות רצון גבוהה יותר של הסטודנטים? או הצלחה בבחינה? האם מרכז הוראה שהתחלף יכול להשפיע? או האם סטודנט שנבחן בערכה חלופית יצליח יותר מסטודנט שנבחר בבחינה רגילה? סטודנט שלא נכנס לאתרים, לא משתתף בשידורים החיים או צופה בהקלטות, לא מגיש מטלות, עלול לנשור. אבל אנחנו יכולים לזהות את זה כבר בתחילת הדרך, להתערב ולמנוע את הנשירה. כל אחד ממקורות המידע שאנחנו רואים פה מספר סיפור. אבל החיבור שלהם יחד, הקסם הזה שעושה המערכת, מאפשר לנו להפיק תובנות חשובות. וזה בדיוק השלם שגבוה מסך חלקיו. וגם בדיוק המניע להקמת עולם אינטגרטיבי ששם את הסטודנט במרכז ומאפשר ראייה 360 סביבו. אז בעצם בוא נדבר על התפיסה החדשה ששמה את הסטודנט במרכז. לשם כך אני רוצה להזמין את שרון אברהם, מנהלת היחידה לניהול התמדה באוניברסיטה הפתוחה. שלום לכולם. התפיסה החדשה שרמי הזכיר ששמה את הסטודנט במרכז ומאפשרת להסתכלות של 360 עליו, היא בעצם מהות של התמדה. אם בני ואמיר ומיכל תיארו את מה שקורה ברמת הקורס, הרי המטרה של היחידה של התמדה באוניברסיטה היא להסתכל על כל ציר חייו של הסטודנט, לא רק ברמה סמסטריאלית, אלא ברמה של שנתית. התמדה היא יעד חשוב בכל האוניברסיטאות, אבל באוניברסיטה הפתוחה, כמו שמיכל ציינה, היא יעד אסטרטגי, בעיקר בשל המבנה הייחודי שלה. לא יודעת כמה כולכם יודעים, אבל באוניברסיטה הפתוחה הרשמה היא פתוחה, כל אחד יכול להתקדם ולהתקבל, לכן אין פה מקדם ניבוי על סטודנט. ההרשמה היא לקורס ולא לתוכנית או למסלול, כלומר סטודנט לא שייך לפקולטה. יש פה גמישות בלקיחת רצף הקורסים, כך שבקורס מסוים יכול לשבת סטודנט עם מטרות תואר שונות, עם ותק שונה, חדש, ותיק, קורס אחרון שלו בתואר. אין פה דדליין, אין פה מתי חייבים לסיים את התואר הראשון. והלימודים הם יכולים להיות מקוונים או פרונטליים, אבל בפרוסים גיאוגרפית במקומות שונים. הגמישות הזאת היא חלק מהיתרונות הגדולים של האוניברסיטה הפתוחה, והיא יוצרת מרחב בחירה גדול, אבל היא גם יוצרת תנאי חוסר ודאות לסטודנט ולנו.
בשל התנאים הללו, המטרה של פעולה והפעולות שהיחידה להתמדה עושה היא לתת כלים גם לסטודנטים וגם לסגל ההוראה לניהול החיים האקדמיים של הסטודנט. אנחנו עושים את זה בעזרת צוות ה-BI של רמי, על ידי איסוף כל המידע, ניתוחו והגדרת מדדים שיהוו בסיס לקבלת החלטות. למעשה אנחנו מייצרים תמונת מצב עדכנית למקבלי החלטות בארגון, כמעט ברמה היומית. אחד מהכלים שאנחנו עושים, וכדי לשתף גם את סגלי ההוראה, זה בניית סדנאות למחלקות האקדמיות, לטובת בניית תהליכי התמדה מחלקתיים ובין מחלקתיים, שיאפשרו ראייה ארגונית ויכולת ניתוח של כל הסטודנטים במחלקה. מדובר ביוזמה משותפת של היחידה לניהול התמדה בדיקנת הלימודים האקדמיים וצוות ה-BI, והמטרה באמת לבנות עולם נתונים שיתאים לצרכי המחלקות, כדי שהם ידעו להתבונן באופן מעמיק על הסטודנטים, מנקודת מבט אקדמית, יאפשרו להסתכל עליהם בחתכים אינטגרטיביים, מסטודנטים מצטיינים, ממוצע ציונים מסוים, רצף קורסים שסטודנטים לקחו לאורך התואר, מטרות תואר שונות בתוך המחלקה, ועוד רכיבים שונים שיעזרו להם לסייע להבין את ההתנהלות של הסטודנט באופ, ולקבל החלטות מחלקתיות אקדמיות על בסיס נתונים, בעיקר נתונים שלא זמינים היום. התהליך הזה גם תורם ליצירת שפה ארגונית משותפת, ככה שניהול השיח יהיה במושגים שהם מוכרים ומשותפים לכולם. ואולי הנקודה המשמעותית ביותר. באוניברסיטה הפתוחה, כמו שציינו, אין בעצם זיקה או שייכות של סטודנט למחלקה. הסדנאות האלה ויצירת העולם הזה יוצר את התעודת זהות של הסטודנט ואת השיוך המחלקתי, ונותן גם ביטוי לשונות התפיסתית בין המחלקות השונות, ואיך הם רואות את האוכלוסיות שלהם. בעבר, כדי לקבל, כל מחלקה, אם הייתה רוצה לקבל איזשהו מידע על הסטודנטים או כל משתמש אחר, הוא היה צריך ללכת לעולמות הנתונים הרלוונטיים, אני אסביר. אם הייתי צריכה נתוני הרשמות, הייתי נכנסת לעולם הרשמות. אם הייתי צריכה נתוני ציונים, הייתי מחפשת את המידע בעולם הוראה ולמידה. אם הייתי רוצה לראות את הבוגרים, הייתי פותחת את עולם הבוגרים. אם הייתי רוצה לראות חומרי לימוד, הייתי פותחת את עולם פיתוח אקדמי. אבל לא היה מקום אחד שבו היו מרוכזים כל נתוני הסטודנט. בעולם הסטודנט שאנחנו מאפיינים במחלקות האקדמיות, כל הנתונים של הסטודנטים מרוכזים לאורך כל ציר החיים האקדמיים שלו. נתוני הרקע שלו, הלימודים הקודמים שהיו לו, מבחנים ומטלות, הפעילות שלו בסביבת הלמידה שאמיר ובני ומיכל ציינו, העבודות האקדמיות שלו, הסגל שהנחה אותו, חומרי הלמידה שהשתמש, ההתקדמות שלו בלימודים, רמות האנגלית, סקרי ההוראה, ועד לסיום המיוחל ללימודים שלו אצלנו. אז איך בנינו את כל זה? כמו ששרון ציינה, נפגשנו עם כולם, עברנו מחלקה, מחלקה, עברנו את כל המחלקות האקדמיות באוניברסיטה, והצענו להם דבר פשוט, לדמיין, לדמיין הכי רחוק שאפשר, כמו בסיפורים של הילדים, אם היו יוצאים דגי זהב ומציעים פתרונות לאתגרים שאיתם הם מתמודדים ביום יום, מה הייתם מבקשים? זה היה מרתק. עלו המון נושאים, ובשביל להכניס אתכם לסטייט אוף מיינד הזה, אני אקח אתכם למחוז לא צפוי, שגם יכול לספר סיפור לא צפוי. סקר ההוראה שנראה בנאלי למדי. עד היום סקר ההוראה היה מנותח לפי התשובות של החלק הסגור. מה שנקרא שאלות רב ברירה, שאלות אמריקאיות. ויש את החלק הפתוח שהסטודנטים כותבים רשמים טקסטואליים שלא מנותחים בכלל. החלק הזה מכיל מידע זהב, שאותו אנחנו מנתחים לראשונה. בעוד 10 ימים אנחנו נעלה לאוויר עם מודל לניתוח סנטימנט על סקר ההוראה שלנו, ואז אנחנו יכולים לדעת גם מה הסטודנטים מרגישים. האם הם מרגישים אהבה, כעס, פחד, עושר, שמחה, אמון, הפתעה, אכזבה ועוד ועוד ועוד. את כל זה אפשר לקבץ לתחושות חיוביות, חוויה טובה, או שליליות. על הפנים, האוניברסיטה הזאת פשוט ירדה מהפסים. זה יכול לספר לנו סיפור אחר. לפעמים סיפור לא מוכר, לא צפוי. אז בעצם סטודנט במרכז. מה זה אומר סטודנט במרכז? בואו נראה תוצר ראשון שלנו, של התפיסה החדשה ששמה את הסטודנט במרכז. בואו נראה את זה דווקא במבט של אוכלוסיות. האוניברסיטה הפתוחה ידועה כבית של אוכלוסיות ייחודיות. חרדים, ערבים, תלמידי תיכון, אתיופים, תלמידי חול, חיילים, אסירים ועוד ועוד ועוד. וכל מי שיש לו נגיעה אליהם יודע עד כמה לא פשוט להחזיר עליהם מידע. הנתונים אמנם קיימים בעולמות השונים של מעיין, אבל היה צריך להפעיל מגוון רחב של מפלחים ומסננים כדי לקבל את הנתונים, וחלקם בכלל לא היו נגישים. לאחרונה עלתה לאוויר הסנונית הראשונה של התפיסה עליה אנחנו מדברים כאן היום. הסטודנט הוא במרכז,
והמידע אודותיו זורם ממקורות מידע שונים, ואני כסגל הוראה רואה תמונה מלאה. בואו נראה סרטון כליל שמדמה ישיבה מחלקתית, שברוח התקופה אין מה לעשות, נערכת בזום, ובה אפשר לראות בדרך הומוריסטית איך התפיסה של הסטודנט במרכז באה לידי ביטוי. רבותיי, במאמץ לקידום אוכלוסיות מיוחדות, הגיע הזמן שנסתכל על נתוני הסטודנטים שלנו בראייה רחבה. ערבים, חרדים, תלמידי תיכון, לגבי כולם. אין בעיה, עליי. שנייה, לא סיימתי. אוקיי. סגית, אני צריך שתוציא לי ממעיה נתוני הרשמות עדכניים מעולם התפתחות ההרשמה. אין בעיה. הוצאתי. יפעת! רואי, תוציא נתונים דמוגרפיים רב שנתיים, גיל, מקום מגורים, מגדר. הוצאתי. אודי, אתה תוציא מעולם מקבלי תארים ותעודות נתוני בוגרים. יפעת, מה קורה? לא הספקתי לסיים את המשפט ואת כבר הוצאת? איך הוצאת כל כך מהר? תראה, במעיין אפשר לקבל את כל הנתונים בדוח אחד. אני אשתף מסך. לדוגמה, אני אבחר להציג סטודנטים חרדים. ומיד אקבל נתוני הרשמות ונתונים דמוגרפיים כמו גיל, מגדר, ותק, מקום מגורים, הישגים לימודיים, מדדי התקדמות, התפלגות ציונים, ונתוני בוגרים. מהיום במעיין, הסטודנט ב-360. כל נתוני הסטודנטים בפילוח לפי אוכלוסיות במקום אחד. מעיין, הופכים מידע לידע. בנוסף, לפני מספר שבועות השלמנו פיתוח של אלגוריתמים לחישוב תוכנית לימודים לסטודנט. כמו שהסברנו, סטודנט לתואר ראשון באוניברסיטה הפתוחה בעצם לא נדרש להגיש מועמדות, ולמעשה נרשם לקורסים ולא למסלול לתוכנית. כך שאנחנו לא יודעים בהכרח מה הוא לומד, ואנחנו לפעמים לא יודעים את זה כמעט עד סוף לימודיו כאשר הוא מגיש תוכנית לימודים. בתקופה האחרונה עבדנו יחד עם מספר חברי סגל בכיר מכמה מחלקות על ניתוח התוכניות הלימודים השונות. המידע הזה היה חסר, חסר מאוד באוניברסיטה. בנינו אלגוריתמים שיודע לחפש נקודות ממשק של הסטודנטים מהאוניברסיטה, מהם אפשר להסיק מה הוא לומד. לדוגמה, הכרם בלימודים הקודמים שלו, פגישה עם ייעוץ אקדמי, הצהרה שנתית, תוכנית לימודים שעושה ועוד. מעל האלגוריתמים הזה מופעל מודל בינה מלאכותית שנתנו ללמוד מאות אלפי רשומות בקורסי הסטודנטים שלנו, כאלה שהפכו לבוגרים. ויודע להסיק מהי תוכנית הלימודים של הסטודנט בוודאות גבוהה. לראשונה אחרי 44 שנה באוניברסיטה הפתוחה, זאת מהפכה. אנחנו יכולים לדעת מהי תוכנית הלימודים של הסטודנט. וברגע שאנחנו יודעים מה הסטודנט לומד, זה פותח לנו אפשרויות ויכולות נוספות כדי לדעת האם הסטודנט שייך למחלקה שלי, אולי הוא לומד אצלי רק קורס מרחיב דת או קורס שירות. לפעמים סטודנט יכול להיות שייך למחלקה ולהגיע אליה רק אחרי 3-4 סמסטרים, והם בכלל לא ידעו שהוא סטודנט שלהם, כי הוא למד בסמסטרים הראשונים קורסים ממחלקות אחרות ששייכות לתוכנית שלו. אבל כפי שציינתי, המטרה של היחידה לניהול התמדה היא לתת כלים לא רק לצוותי ההוראה ולמקבלי ההחלטות, אלא גם לסטודנט, וזה בהמשך ישיר למה שאמיר ומיכל הציגו. ברגע שאנחנו בונים עולם סטודנטים, יש לנו אפשרות גם לתת לסטודנט אפשרות לנהל את החיים האקדמיים שלו ולתת לו לראות את כל הממדים של ההתקדמות בלימודים שלו. לסיכום, הכרנו ממש ממש מעט את מערכת מעיין ואת היחידה לניהול התמדה באופ. ראינו את הדרך שבה דאטה יכול לסייע לאוניברסיטה ולסטודנטים בתהליכים אקדמיים. המערכת שלנו היא המתקדמת ביותר בארץ, ולא בכדי זכתה בפרסים. אוניברסיטאות רבות באות ללמוד מאיתנו איך הופכים מידע לידע. בתקופת הקורונה הוכחנו לעצמנו את אחד הדברים החשובים ביותר, היכולת לעסוק בחדשנות, ביזמות, אבל בראייה פרקטית, מציאותית, כזאת שמובילה לתוצאות אמיתיות. זה מאוד בלט בשיא תקופת המשבר, תקופה שלכאורה קשה יותר לעשות דברים בפועל. הכלים הטכנולוגיים הולכים ומסייעים לנו להגדיר את תהליכי הליבה שלנו, ופיתוחים שאותם אנחנו מגדירים היום יסייעו לנו בתהליכי ההוראה. אני רוצה להודות לצוות שלי, מרב שמחה, רונית סגי, סגיב ברעום, שעמלו קשה מאוד על פיתוח המערכת הזאת והתגייסו למהלך המחייב של פיתוח עולם הסטודנטים, יחד עם צוות היחידה לניהול התמדה.
זה המייל שלנו, אנחנו זמינים לכל שאלה, התלבטות או בקשה לעזרה. לסיום, ובנימה אישית, לפני כחצי שנה, ב-15 דצמבר, הלך לעולמו פרופסור אורן סופר, בן 49 בלבד. הוא היה ענק שבענקים, חוקר תקשורת מהבכירים במדינה, חבר סגל בכיר, ראש מחלקה לסוציולוגיה, מדעי המדינה ותקשורת, ובתפקיד האחרון שלו, דיקן הפיתוח וטכנולוגיות הלמידה. אורן היה איש צעיר, רק בן 49, אבל הוא היה איש רב פעלים. הוא יזם פרויקטים חדשניים ומורכבים. הוא לא רק יזם, הוא גם ביצע. הוא הקים את המעבדה למדיה ומידע, מעבדה שבה מחברים בין מחקר, הוראה וטכנולוגיות דיגיטליות. אורן הקים את המרכז לתקשורת של האוניברסיטה הפתוחה, שכוללת גם תחנת רדיו עבור הסטודנטים. הוא ייחד את מחלקת שואם, יחד עם המחלקה להוצאה לאור והמחלקה לפיתוח אקדמי, דבר שדרש כישרון, חזון ויכולת לחבר בין אנשים. הוא פיתח את הגישה של הרצפים, שאותה הכרנו היום, רצפי הלמידה, שמשלבת טכנולוגיה דיגיטלית עם הוראה קונבנציונלית. הוא הגיש תוכנית רדיו בגלי צהל, הוא פרסם מאות מחקרים, פיתח קורסים וחומרי לימוד, הוא גייס חברי סגל בכיר ועוד המון דברים שקצרה היריעה מלהכיל. אבל בראש ובראשונה, אורן היה חבר, איש משפחה ומנהל בחסד. ששמעתי בתדהמה על איכתו, התנגן בדיוק הרדיו התנגן ברדיו השיר של נתן זך, איך זה שכוכב אחד מעז. אורן היה כוכב שהעז לצאת ולהאיר את השמיים, והשאיר מאחוריו מורשת מופלאה של חדשנות, יזמות, ולמרות היותו איש ענק, הוא היה ענב וצנוע, והמשיך לעבוד ממש ממש עד רגעים האחרונים. את ההרצאה שלנו אנחנו מקדישים לכבודו. אני מאחל לעצמי ולכולכם, שנזכה להאמין בכל כוחנו בדרך שאנחנו הולכים, שיהיה לנו כוחות להוציא לפועל את מה שאנחנו מאמינים בו. יהי זכרו ברוך. טוב, תודה רבה רמי ושרון. באמת קצת קשה להמשיך מכאן. אבל אני בכל זאת רוצה, יש לנו עוד ככה 5-6 דקות, והיו גם כמה שאלות שעלו, אז אני בכל זאת אשמח שכן נענה על שאלה או שתיים. אגב, הייתה פה שאלה קטנה לגבי הפלטפורמה שעליה בנויה מעיין. אתה תוכל לענות על זה, רמי? כן, בטח. מעיין בנויה על פלטפורמה של דאטאבייס מייקרוסופט SQL Server. אנחנו מושכים את הנתונים שהתפעולים שלנו ממגוון רב של מערכות. המערכות באוניברסיטה הפתוחה הן מערכות שמבוססות דאטאבייס אורקל. אנחנו מושכים גם נתונים מבנק ישראל, ועוד יש לנו API לכל מיני מערכות ווב בענן. הכל נכנס לתוך דאטאבייס צד ג' שהוא מייקרוסופט SQL Server, עליו מבוצעים תהליכים מאוד מאוד מורכבים של ETL, תחת מנוע של SSIS, ומעל הכל יושב כלי תחקור שמבוסס טבלו. אוקיי. האמת בשבילי זה סינית, אבל אני מקווה שמי ששאל הבין. יש פה שאלה של ישי מור, האם, זה נשאל אתכם, אמיר ובני, האם הכלים שפיתחתם זמינים לשימוש של מוסדות אחרים, אולי כפלאגינג למודל, או שכל אחד צריך לפתח כלים של עצמו? אז האמת שהכלים שלנו מבוססים על פלאגינים קיימים של אנליטיקות למידה של מודל, שמגיעים out of the box, וכמו כל ארגון, כל ארגון יידרש לעשות את ההתאמות שמתאימות לסגנון הלמידה שלו, לתוכנית הלמידה שלו, לאתרים של כל קורס ושל כל מוסד. אז גם אם היו לוקחים את מערכת האנליטיקות שלנו ולוקחים אותה as is, היא לא הייתה עובדת, כי צריך גם אתרים שמתאימים לזה. אז בעיקרון כן, אבל בפועל לא, כי זאת התאמה שנתפרה על המידות של האוניברסיטה הפתוחה. אוקיי, תודה. אם יש עוד איזושהי שאלה שמישהו רוצה לשאול? טוב, האמת ראיתי שאלה אחת של דפנה, בעצם שתי שאלות של דפנה, אחת לגבי הקשר לציון, השפעה לציונים, ושנייה לגבי
אפשרות להציע לסטודנטים קורסים באופן יזום, על בסיס מסלול הלמידה שלהם. אז אני רק אגיד לך בקיצור, קודם כל לגבי השאלה השנייה שהיא קלה יותר, חלק מהעניין הוא בהחלט הנתונים מאפשרים לנו לתת מידע בפוש לסטודנטים, או להציף דברים וככה לתת להם מידע שאולי הם לא יודעים עליו ממקור אחר, אז בוודאי שזה יכול לשרת גם את זה. השאלה הראשונה שהיא יותר טריקית, לגבי הקשר בין ההתערבויות ובין הציונים או ההצלחות בקורס, אני חייבת להגיד שאנחנו לא מדדנו את זה בצורה ישירה כרגע, בגלל, זאת אומרת, הסתכלנו על נתונים באופן מאוד תיאורי וכללי, ובסך הכל כל הציונים בסמסטרים האחרונים הם בעלייה כלשהי, בגלל שעברנו לבחינות בית, אז לא בהכרח, אנחנו לא קשרים את זה להתערבויות, כי אנחנו באמת בשנה קצת משוגעת. אבל לפחות שוב, ברמת הדיווח האישי של הסטודנטים, וגם צריך לזכור, לא כולם קיבלו את התערבויות, רק סטודנטים שחרגו מהמסלול, או שגילו איזשהם דפוסי למידה בעייתיים, אז המטרה של ההתערבות היא לעשות, זה בעצם מין תמיכה אישית כזאת שמחזירה אותם למסילה. אז מראש מדובר פה קודם כל על אוכלוסייה ספציפית שהיא היותר נניח חלשה או יותר פגיעה, וגם לא מספיק, קבוצה לא מספיק גדולה כדי באמת להוציא נתונים סטטיסטיים, בוודאי עם כל המשתנים המתערבים שמסביב. מה שאנחנו כן יודעים, כמו שהראינו, זה את התגובות או התפיסה של הסטודנטים ואת הדיווחים העצמיים שלהם, וגם הם היו מרוצים שפנינו אליהם, גם הם ממש הודו למנחים, וגם חלקם דיווחו על זה שזה השפיע עליהם במובן הזה שהם למשל נכנסו לאתר ועשו איזה פעילות שהיו צריכים לעשות, או כן הגישו את המטלה שהם היו צריכים להגיש וכדומה. זהו, אז זמננו תם, באמת יכולנו לעשות כנס, אולי אנחנו גם נעשה, מבטיחים, אנחנו נעשה כנס על אנליטיקות למידה, יש זה גם בתוכנית, ואז נציג... רק בשאלה של דפנה, כן. נגיד שכן אפשר, שהשאיפה היא שכן נוכל גם לתת איזה שהם המלצות על קורסים על יזומים, בהמשך, ברגע שאנחנו יודעים, אלגוריתם יודע להגיד מה לומדים, זה בדיוק היכולות שהוא יאפשר, ולהראות גם best practice של סטודנטים שלמדו רצפים בתוך אותה תוכנית והצליחו. כן, כן. איך אפשר להשיג מידע למערכת מעיין? אז אפשר ליצור קשר גם עם, קודם כל עם רמי, ובקיצור, תתקשרי לאוב ותשאלי, תבקשי את רמי. רמי בא. ומשם הדרך סלולה. רק כמה הערות לסדר פה, ביקשו ממני להגיד, א', יש את המשוב הזה שאישי שם את הקישור כאן בצ'אט, אז בבקשה אתם מלאו את המשוב לגבי המושב, גם אנחנו נשמח לקבל משוב. והערה נוספת שביקשו ממני להגיד, לא לשכוח ברבע לשתיים חוזרים למושבים הבאים או לחלק הבא, ויש גם את הלובי של הכנס, ששם בזמן שאתם בהפסקת צהריים ואתם אוכלים, אתם יכולים להיכנס וקצת, נכון אישה, יתקן אותי אם אני טועה, אבל יכולים להיכנס לשם ולפטפט עם אחרים, לעשות קצת מינגלים. זה חדר בטכנולוגיה של וונדר, מאוד פשוט, נכנסים, רואים את האייקון של מי שאתם רוצים לפטפט איתו, נצמדים אליו, מתחילים לדבר, קליל ומשעשע. אז אפשר לעשות קצת מינגלינג בזמן הפסקת הצהריים. אני רוצה, אני שמתי את הקישור בצ'אט, אבל גם אפשר למצוא את הקישור בתוכנית של הכנס. אני רוצה להודות לחבר'ה למושב מרתק, ממש מעורר השראה. כל הכבוד לכם, הלוואי שעוד מוסדות ילכו בעקבותיכם.